כל הדיבורים על חתונות. אני אומרת בדמיון, אל תדאג, אני לא באמת רוצה להתחתן איתך. אני רק רוצה להגיד, אני נשואה, התחתנתי, אני אישה של מישהו. כל כך הרבה ביטחון יש במילים האלה. אני צריכה להירגע. לא פשוט להירגע. אני מוצאת את עצמי מבולבלת כל כך. אתה אומר לי, אני אוהב אותך. ואני חושבת, מתי תפסיק? אני מנסה להסביר לך, אתה מנסה להבין. אבל המילים לא מתחברות לי. ממני יוצאות רק מילים שקטות. משמעותך עבורי היא חדה וקיצונית. הייתי רוצה להגיד לך מילים שקטות וחדות וקיצוניות, אבל המילים הן לא. אני מנסה שתבין את חוסר האונים. ישבנו בשוק ושתינו בירה לפני כמה ימים. חשבתי, אם תוריד משוק מחנה יהודה את הדוכנים, האנשים, הריחות, הצבעים, הפירות הרקובים, ניחוח הדגים המתים שעומד באוויר, תמצא אותי עומדת פשוטת איברים ומופשטת מכל. קרה ורטובה וריקה. מחכה להמולת השוק שתחזור. פעם שאלתי אם התגעגעת אליי, והסתכלתי בריכוז מבעד לחלון. לקח לך זמן לענות ואני אפילו לא זוכרת את התשובה. כנראה שמשמעותית במיוחד היא לא הייתה. אם היית אומר משהו שהייתי רוצה לשמוע, בטח הייתי זוכרת. לפעמים דברים נמחקים לי מהראש. אני לא בטוחה אם אני ממציאה סיפורים או שחלמתי אותם או שהם קרו באמת. אתה צוחק עליי שאני לא מספרת סיפורים אמיתיים, אבל אני רק מנסה להפוך את השעמום לנסבל. אנחנו הולכים לישון ואני מנסה להתחמם אצלך, אבל לך חם ואתה זז. זה בדיוק אותו דבר. אנחנו מלאים בפחדים. אתה אומר שאני צריכה להתחיל להתמודד עם העולם, ויפה שעה אחת קודם. אני מסבירה לך שאני לא מסוגלת. זה עניין של הזדהות. אתה לא מזדהה. אני יותר מדי מזדהה. אתה לא בוכה. אני כל הזמן בוכה. לפעמים אני תוהה אם מתישהו תבד לך הסבלנות כלפיי. אם מתישהו תגיד לי, אני כבר לא יכול לראות אותך בוכה. את מתישה אותי. כשאני נרדמת על הספה ואתה מכסה אותי. כשאני חוזרת הביתה והוא מריח מספונג'ה ויש חרציות על השולחן. הכל צפוי. אני יודעת את החיים בעל פה. ובכל זאת, השגרה ממלאת ביטחון. היא מרגיעה. מערכות יחסים. מה אני אגיד לך? Disparaîtra.